is I don't care about Gaza. I literally don't care. For all I care, they can go out and to swim in the sea. I want to see dead bodies of terrorists around Gaza. שרוצים לראות את הים. זאת אומרת, כדי לראות את הים, צריך שלא יהיו בתים. כן. לא יהיו בתים, לא יהיו ערבים. רק זו דרך אלגנטית, רומנטית כזאת לומר. עזה שלמה צריכה להיראות כמו שבית חנון נראית. אתם יודעים למה? כדי שיהיה פחד של כל האומות מסביב, בערים.